וואלק, מי אני בעצם? בבויה? אף אחד. יגיד לי סתום את הפה שלך, אני לא מבין את הרב שלך, אתה כולך דיבורים. לא יגיד לי רוקד לפי הבאס, ביט חריף, ברונו מרס, וואלה כן לי מתחרים. טופים, כולם מוזמנים, זה אירוע ציבורי, אתה מביא את ההורים. אפשרי, אני מכוון לקהלים, אני בקטע של גדולים. ואיך אמרו לי המורים שתגדל תבין? וואלה גדלתי, לא הבנתי, אני לא עשיתי שיעורים, אני הברסתי, וזה בסדר. אל תלמדו ממני כמני או אחלה גבר. אין כמותי, רד ממני, כל מילה שלי חוזרת כמו כדור טניס. מוביל לך משלוח עד הבית כמו טנביס, תכינו את הצ'קים, אני בא עם כל הגנג שלי. תסרבי אחי